לא יודעת, שזה יעלה לי, זה יעלה לי, אתה לא... נקסט. בכל זאת? אני... אז אני לא מבינה מה הטעם, כאילו עם השיקולי בעד... מה הטעם במה? מה הטעם בכלל בלעשות משהו, אם שום דבר בעצם לא יכול להבטיח את ה... לא שום דבר לא יכול להבטיח. אפשר להבטיח שאת לא תהיה מאושרת בכל מקרה. לא שום דבר לא יכול להבטיח, אלא אפשר להבטיח שגם לא תהיה מאושרת אחר כך. אבל אף על פי כן, את שוכחת את זה ואת עושה, וככה זה. זה החיים. הנה, אני מסביר לך בחור צעיר, אומרים לך, זה החיים. מה היא מנסה להבין? היא, מישהו יודע מה מציק לה. אז מה הטעם בלעשות משהו? זה מה שהתעורר לדעתי, נכון? לא, אבל איך זה קשור לביטוח דווקא מה שדיברנו? למה זה התעורר דווקא מהביטוח? זה בכללי, כל דבר שאתה עושה זה... כן, זה חושב שאתה... זה נכון משהו. שאתה קונה ביטוח, כאילו, וזה שאתה חושב ש... אם אני חושב שאני מחפש דירה בתל אביב, זה יעזור לי במשהו. זה גם לקנות ביטוח, כאילו, אז מה הטעם? כל דבר בכלל לעשות משהו, כל דבר. ומה האמת שזה נכון? אלא מה, שתזכור את זה, ואז אתה יכול לשחק. מה לשחק? תזכור שזה לא משנה, ועכשיו תשחק, תבחר. כל דבר שאתה עושה זה משהו תמורת משהו, כל דבר. אתה סובל, אתה הולך לעבוד לסבל כדי לא לסבול מזה שעולה לך כסף. כל דבר זה סבל תמורת סבל. אין, זה משהו תמורת משהו, אושר תמורת אושר. אותו דבר שאתה עושה ביטוח, תחליט, מה אני מעדיף? אני מעדיף את זה, לשלם את הכסף, אני מעדיף את הביטוח. ומה אתה סובל יותר? נגיד שעכשיו נגיד אומרים לך ביטוח עולה שקל, תבטח. עכשיו אומרים לך ביטוח עולה 100 שקל, אתה אומר גם בשביל 100 שקל אני צריך לעבוד ככה וככה שעות. אז מה שווה לי? האם שווה לי לעבוד כל כך הרבה שעות בשביל האופציה שאולי יום אחד לא יהיה לי ואז ככה וככה? אם כן, אז כן, אם לא, אז לא. תעשה את החשבון, ומה אני חושב שאני אסבול יותר? ומה אני סובל יותר? מזה שאני צריך לעבוד עוד 3 שעות? או מזה, או במחשבה שמפחידה אותי של מה יקרה אם בגיל זה וזה לא לך ככה? האם אתה מוכן שבשביל שבגיל זה וזה לך ככה לעבוד 300 שעות, 1,000 שעות? אם כן, תעבוד, אם לא, לא, זה הכל, כמו שאתה בוחר כל דבר. את הולכת לחנות, את רוצה לקנות משהו. אז אומרים לך, זה עולה X, 100 שקל, איך את יודעת אם לקנות או לא? את בראש מדמנת כמה מאמץ את צריכה להשקיע בשביל להרוויח את ה-100 שקל. ואז את אומרת, האם אני חושבת שזה הביא לי את התועלת ששווה את המאמץ של ה-100 שקל? אותו דבר פה, תדמייני נגיד אומרים לך, הביטוח הזה עולה לך, נגיד, בוא נגיד נדבר על ביטוח פנסיוני נניח, נגיד אומרים לך, זה עולה לך 500 שקל בחודש, למשך וכל שנה וזה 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 וזה. עכשיו אתה עשית חשבון, האם שווה לי כל שבוע לעבוד, כל חודש לעבוד עוד 10 שעות לנצח בשביל שבעוד 50 שנה, כשאני ארצה זה וזה וזה, יהיה לי. אבל אם כן, כן, אם לא, לא, זה הכל. אבל אם אדם כן עם עצמו באמת, הוא יודע שהמוות שלו בלתי נמנע, ובעצם כל דבר... ברור כמוות, גם הסבל נמנע. אז זה מה שאני אומרת, כל דבר תמיד יהיה חיסרון, לא משנה מה, אז... יש מין מחשבה שהיא לא מקבלת, יש מחשבה נגדית שהיא לא מקבלת את זה, כי אחרת בן אדם באמת... בראש. איזה ראש? בשכל. איזה שכל? איזה שכל? שכל. איזה שכל? של כולנו, מה זה שלי כרגע? של כולנו? כן. באמת? כן. את יודעת מה קורה לאחרים בראש? אני מניחה שזה... את אלוהים, עכשיו מצב את אלוהים. עצם, לא, עצם זה שאתה חי, זה כבר מי... מי חי? אתה. את שגר אותי, נו. את בטוחה שאני לא רובוט. כן. איך את בטוחה? אני יכולה, אתה יודע, לעשות את החתך וי. זה לא אומר שאני לא רובוט. ולראות את כל האיברים הפנימיים. זה לא אומר שאני לא רובוט. זו הוכחה שאני לא רובוט. אני לא מבינה איך, ממה שאמרתי, איך הגעת עכשיו לרובוט? תדברי משמך. בסדר. תגידי, לי יש מחשבה בראש, זה הכל. לי יש מחשבה בראש, לא, זה רק לי, רק אני. איך את יודעת שזה רק לך? תגידי לי וזהו. דיינו, אליעד, אי אפשר איתך, תשגע אותי. למה אפשר? תגידי לי יש וזה? תגידי את האמת כפי שהיא, בלי להוסיף ובלי לגרוע. אבל עכשיו את זה יצאתי מהריכוז של עצמי, ואני לא יודעת מה אני רוצה להגיד. מה התחיל להגיד קודם? שיש לי מחשבה בראש, שכאילו... שהיא לא מקבלת, כן. את מה לא מקבלת? את מה? את זה שאנחנו... אמר שהמוות הוא בלתי נמנע, אבל... זה שאני זמנית, זה שהמוות יגיע באיזשהו שלב,
ויש מחשבה שאין באמת חיסרון ברגע הבא, כי אחרת אם הייתי באמת יודעת את זה, יכול להיות שלא הייתי עושה שום דבר. יכול להיות שלא הייתי עושה שום דבר. או שהיית עושה דברים מסיבה אחרת, גם זה יכול להיות. איזו סיבה אחרת? איזו סיבה אחרת? שלא יודע, היית רוצה לעשות משהו, סתם. למה לי לעשות סתם משהו? כאילו, למה לא? למה כן? כאילו, אלא אם כן יש בזה איזושהי תועלת, וזה נותן לי להרגיש טוב. למה לא? מי החליט שעושים דברים רק עם תועלת? תן דוגמה למה שעושים. מי החליט שעושים דברים רק עם תועלת? לא, כל דבר שאני עושה בשביל שאני ארוויח כיום, משהו. כיום. נכון? ולא יכול להיות מצב שיום אחד תעשי דברים, בלי תועלת. קשה לי להאמין. זה יכול להיות. נכון, זה דוגמה. כל דבר יכול להיות, אבל תן דוגמה באמת למשהו שעושים ללא תועלת. כל מה שאת עושה. ללא תועלת? יש משהו שאת עושה בשביל תועלת? כן, תועלת זמנית. מה לדוגמה? אני באה אליך בשביל להרוויח, אני יודעת מה... איזה תועלת זה נותן לך? אני לא יודעת כרגע. דוגמה למשהו אחר. מילה תוחלת. אני אוכלת בשביל להתקיים. איזה תועלת זה נותן עכשיו מתקיימת? איזה תועלת זה נותן לך? איזה תועלת זה נותן לך? אני לא יודעת אם זה נותן לי כזאת תועלת, אתה יודע, אבל... זה בדיוק מה שאמרתי, שעושה דברים בלי תועלת. אבל זה, בתחושה שלי, אני אפשר להסתכל על זה ככה, בתחושה שלי זה נותן לי תועלת, אחרת לא הייתי עושה את זה. אז אני שואל, איזה תועלת זה נותן לך? איזה תועלת זה נותן לך? רגעי, איזה תועלת זה נתן לך? שמה? ממשיכה ליהנות מדברים שאני רגילה. אני אומר שאם לא יחסר לך כלום, אתה יודע, נגיד, תלכי לאכול, והתועלת שזה ייתן לך, שפשוט את תאכלי, כאילו זה התועלת. לא הבנתי לך. אני אסביר אותך, למה את הולכת לאכול? כי זה גם טעים. איזה תועלת זה נותן לך שזה טעים? מי נהנת מזה? איזה תועלת זה נותן לך שאת נהנת מזה? מה זה נותן לך שאת נהנת מזה? חוויה. מה זה נותן לך שאת יש בחוויה? מה זה נותן? פה זה נעצר. אוקיי, אז תשאלי אותי עכשיו מההתחלה. נגיד שמישהו לא חסר לו כלום, למה שהוא יעשה דברים? ומישהו לא חסר לו כלום, למה שהוא ילך לעבוד? איזה תועלת זה מביא לו? זה מביא לו תועלת שהוא עובד. תראית, אבל למה שהוא ירצה לעבוד? אבל לא חסר לו כלום. לא, אבל זה שהוא עובד, זה התועלת. מה מסובך לך? מה את רוצה? את בקונפליקט, את מצד אחד מבינה שלא משנה מה את עושה בחיסרון, מצד שני את אומרת, אוקיי, אז למה אני מתאמצת? כי, כי את גם לא מוכנה לא לרדוף אחרי המילוי של החיסרונות. Okay. את מצד אחד מבינה, לא משנה מה אני עושה אני בחיסרון. מצד שני את מבינה, אני לא מספיק משוכנעת בזה בשביל לא לרדוף אחרי מילוי החיסרונות. נכון. נכון, וזה בעיה באמת. כאילו כשאת רודפת אחרי מילוי החיסרונות, יש לך מחשבה שאומרת לך בשביל מה, את לא רואה שמחנוקת היא בחיסרון. ומצד שני, כשאת לא רודפת אחרי מילוי החיסרונות, יש לך מחשבה שאומרת לך, מה נסגר איתך? יש לך חיסרונות, לכי תמלאי אותם. את בקונפליקט פנימי. ובמקרה עכשיו דיברנו על ביטוח, אז איך שהוא הגיע לזה, אבל זה לא קשור לביטוח. כן. את מבינה את הקונפליקט? אני מבינה את הקונפליקט, אני לא רואה בכלל, לא רואה פתרון. לא רואה... אבל את הבנת את מהות הקונפליקט שהוא פנימי בתוכך? כן. אבל צד אחד מבינה, לא משנה כמה כסף יהיה, יהיה לי בעיה. מצד שני, את לא מספיק אמיצה להגיד, טוב, אז לא אכפת לי כמה כסף יהיה לי. נכון, מצד שני, שיש חיסרון, אני כמו, לא יודע, ישר הולכת וממלאה אותו. נכון, ולמרות שאת יודעת שאחרי שאתה מלא אותו, אין לך חיסרון אחר. אבל זה המנגנון נראה לי, שזה המנגנון של כולנו, כי אחרת לא היינו זזים. נכון, אמת. מה זה הקונפליקט הזה? אז השאלה היא, אם יש לך אפשרות להסתכל על זה מבחוץ, אם יש לך אפשרות לראות את החיים לא מתוך מקום של אם אני מלא את החיסרון, יהיה עוד חיסרון או לא יהיה חיסרון, להסתכל על זה מבחוץ במקום של אין שום חיסרון בכלל מלכתחילה. תראי, בחיים פה את משוכנעת שיש חיסרונות בדברים. זה לא ככה. שיש באמת, יש חיסרון לכל יתרון. בחיים פה את משוכנעת שיש חסרונות בדברים. עכשיו, אחרי שאת משוכנעת שיש חסרונות בדברים, עכשיו, אוטומטית את משוכנעת מהיבט מסוים שאם תמלאי אותם לא יהיה חיסרון, ואתם שאני למזל לך דרוע, את גם מבינה שאם לא יהיה את החיסרון הזה, יהיה חיסרון אחר. כאילו, כי בכל דבר יש חיסרון. איך אפשר לדעת שאם
אם אחרי שצריך למלא אותו לך אבל אני לא באמת יודעת את זה בזמן אמת. כי אתה מבין, בכל דבר יש חיסרון, זה אומר שגם כשאתה מלא אותו לך חיסרון שאין לך את ההפך. אני אומר שאני בכל דבר יש חיסרון. אז תגיד שאתה לא מבין, אני אומר שבכל דבר יש חיסרון. עכשיו, למה אתה לא מבין שבכל דבר יש חיסרון? כי לך יש חיסרון בכמות הפעמים שהיית פה. מה? מה חסרת? זה אחד הדברים היסודיים ובסיסיים. תראה, כל הדברים בעולם יש בהם חיסרון חוץ ממך, אוקיי? אז בואו, סתם, בפרספקטיבה אחרת, תראי, הרעיון, מה שאני מנסה להסביר, יש פה לופ. מצד אחד, אם יש לך שכל, אתה מבין לא משנה מה אני אעשה, אני אשאר במצב הקיים, מצד שני, אתה עדיין חושב שאם תעשי יהיה יותר טוב. איך רוצים הלופ הזה? מצד אחד, אתה מת, לא, אתה רוצה להגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה להשיג הכל, ויהיה איך מה שאני רוצה, מצד שני, אתה אומר, איך אני אשיג הכל ויהיה מה שאני רוצה? מה איך יהיה מה שאני רוצה? בכל מקרה זה לא מה שאני רוצה. אבל זה לא מספיק חזק כדי להגיד, טוב, אז אני לא רוצה כלום. לא, אני רוצה חצי. כאילו, זה משהו מטורף. יש לך מטרה, תיזהר, אם תשיג אותה יותר מדי, תהיה בבעיה. כזה שעמם לך נגיד, אז אתה תהיה בבעיה. זאת אומרת, אז אני לא אשיג אותה, אז אם אני לא רוצה להשיג אותה, אז למה לי בכלל להתאמץ להשיג אותה מלכתחילה? אז אני אשיג אותה קצת, אבל אם זה מה שאני רוצה בדיוק, ויהיה לי את זה, אני עוד פעם משתעמם. קיצור, יש פה לופ שלם שהוא מתסבך אותך מכאן ומדע חדשה. הדרך לצאת מהלופ, אבל יש אתה מסתכל פנימה ואתה מבין שאין שום חיסרון בכלל. כל מה שנראה לך חיסרון זה דמיון. זאת אומרת, חסר לי ככה וככה, זה דמיון, לא חסר לך כלום. את החלטת שחסר, מי החלט שחסר? אפשר גם להגיד שכל המציאות זה דמיון. זה הכוונה. איך אני יוצא, רואה שלא חסר? שאלת עצמך, האם אני בטוח שחסר? תגיד, אתה בטוח שפה חסר משהו. איך אתה בטוח שפה חסר משהו? אם את חושבת שיש חיסרון, אין אפשרות להסביר לך למה מישהו שחושב שאין חיסרון שהוא יעשה משהו. אם את חושבת שיש חיסרון, אז אין אפשרות להסביר לך למה מישהו שחושב שאין חיסרון שיתנהג כאילו יש חיסרון. למה? למה אין אפשרות? את יכולה להבין? לא, אבל תנסה. אבל אי אפשר. אני אעשה רגע, אבל תני לסיים למשפט. אבל אם היית מבינה שאין חיסרון, אז לא הלך שאלה, אלא רק מישהו שאין לו חיסרון, עושה פעולות של חיסרון. נסביר את זה במילים אחרות. אם השכל שלך עובד, אז את אומרת, אם מישהו שאין לו שכל, למה הוא מתנהג כאילו יש לו שכל? אבל אם אין לך הבדל בין יש להם בכלל, אז זה גם לא משנה שיש הבדל. אני אסביר את זה ביותר במבינה הבסיסי. אם בן אדם אומר, אני מבדיל בין מצב שמבדילים למצב שלא מבדילים, יש מישהו שמבדיל בין טוב לרע, יש מישהו שלא מבדיל. זאת אומרת, אם הוא לא מבדיל בין טוב לרע, אז למה הוא מתנהג כאילו להבדיל? אבל את זה מי שואל, ההוא שמבדיל. אבל אם אתה לא מבדיל, אז אתה גם לא מבדיל במי שמבדיל לא מבדיל. אז אין לך שאלה, למה אם הוא לא מבדיל, אז למה הוא מתנהג כאילו מבדיל? אין הבדל ביניהם בכלל. אתה הבנת? הבנתי, אז מה... מה אתה הבנת? שמרת. תסביר. שאם אתה מבדיל בין... אני אתחיל מאיזה... מתרכז. אם אתה מבדיל בין טוב לרע, ואז אתה מסתכל על זה שלא מבדיל... אם אתה מבדיל בין טוב לרע, ואתה אומר, יש הבדל בין טוב לרע לבין אחד... יש הבדל בין אחד שמבדיל בין טוב לרע, לאחד שלא מבדיל בין טוב לרע. נכון. אתה אומר, זה לא מבדיל. אתה אומר, זה לא מבדיל, זה מבדיל. אבל לי אם אין הבדל... רגע, ואז יש לך שאלה, ואז יש לך שאלה. אז מה השאלה? אז אתה שואל, כאילו, איך זה שהם לא מבדיל, איך הוא מבדיל? אז למה הוא מתנהג כאילו מבדיל אם אין אצלך הבדל? כאילו הוא מבדיל כשאין הבדל. נכון, אבל... אבל אתה לא... אתה רוצה מבדל לך ש... זאת אומרת, אולי אין הבדל בכלל בין זה שמבדיל לזה שאין מבדיל. נכון. אם אין הבדל ביניהם... אז לא יכול שאלה, אז גם אין שאלה, למה אם הוא לא מבדיל, למה הוא מבדיל? ברור שאפשר שאלה, נסביר את זה עוד פעם. עוד פעם, יש שתי אפשרויות. אחד מבדיל, אחד לא מבדיל. במה?
יש אחד שמבדיל בין טוב לרע, יש אחד שלא מבדיל בין טוב לרע. עכשיו, במקרה, קרה מקרה, שזה שלא מבדיל, זה שמבדיל בין טוב לרע, הלך בבוקר לעבוד, זה הגיוני. כן. הוא מבדיל בין טוב לרע. עכשיו, במקרה, גם זה שלא מבדיל בין טוב לרע, הלך בבוקר לעבוד. עכשיו, זה הוא שלא מבדיל בין טוב לרע, אמר לו, הוא שמבדיל בין טוב לרע, אמר לו, רגע, אם אתה לא מבדיל, למה אתה הולך לעבוד? אז ההוא, אז ההוא שלא מבדיל בין טוב לרע, אמר לו, רגע, לא הבנתי את השאלה. יש בכלל הבדל בין ללכת לעבוד ולא ללכת לעבוד? אז יכול להיות אבל שגם זה אמר לו, אז למה אתה הולך לעבוד? אמר לו, למה לא? אמר לו, אבל למה אתה מבדיל? אמר לו, אבל אין הבדל בין להבדיל ולא להבדיל. אבל אולי זה סתם מחשבה שיש לבן אדם שאומר שהוא לא מבדיל, אולי זה סתם שם מניפולציה שיש לו בראש. כי אם הוא באמת לא היה מבדיל, אולי הוא באמת היה מתנהג אחרת. אם באמת בן אדם לא מבדיל, אז הוא גם לא מבדיל בין להבדיל ולא להבדיל. זה משהו שאולי תצליחי להבין יום אחד. לא. ואם תביני, זה אומר שאת מבדילה, כן? כי בשביל להבין, אתה צריך להבדיל. כרגע, לא הבנת שאני כן מבין. תקשיב, מי שיש לו שכל הוא בבעיה. בוא נסכם לך את זה פשוט. מי שיש לו שכל הוא בבעיה. מי שאין לו שכל, אין לו שאלה, ומי שיש לו שכל הוא בבעיה, זה הכל. אז מה זה המשפט הזה, אין שכל אין בעבוד? זה מה שאני אומרת עכשיו. אה, כן. אמרתי, מי שיש לו שכל, יש לו בעיה. אבל מי שיש לו שכל יכול לגרום לעצמו... שכל זה כאילו... להיות טוב בלי שכל? שכל זה בעיה, אני חושב שהבעיה שלך זה שאת חכמה מדי. שכל זה כאילו זה בן טוב לרע? את לא מרגישה לפעמים חכמה מדי. לא. שכל זה כאילו הבדל מטורף. שכל זה שכל, יש לך שכל, אתה מבדיל בדברים, אתה יודע לקלוט שלא עובדים עליך? לא. מישהו נגיד לך יש פה פיל, אתה יודע לקלוט שעובד עליך? יש לך שכל, אתה לא טיפש. גם זה שלא מבדיל. לא צריך להיות חכם גדול. גם זה שלא מבדיל גם קולט. למרות שהוא לא מבדיל. אבל גם אתה, אז מה אתה אומר שלך אין שכל? גם לך יש לך שכל, לא? אני לא יודע, אני לא יודע מה את שואלת בכלל. אני כאילו משחק משחק איתך, אנחנו מדברים על זה ועל זה ועל זה, אבל באמת אין שאלה בכלל, זה סתם קשקושים. תגיד, זה נכון להגיד. יש לי רצון, אין לי רצון, רוצה ככה, רוצה ככה. זה כל משחקי מילים. זה נכון. זה נכון להגיד שלמרות שאני מסתכל ואני רואה הבדלים, יש בתוכי משהו שהוא לא מבדיל באמת. בין שאני מסתכל ורואה הבדלים לבין זה שאני לא מבדיל. כאילו, הרבה פעמים אני מסתכל. כן, זה נכון לומר. אני אומר, אוקיי, יש הבדל, יש הבדל, יש הבדל. רגע, יש פה בפנים מקום איזה מנגנון שהוא באמת לא יודע כלום. הוא לא מבדיל. ואין הבדל בין שני הדברים. כאילו, כשאני מסתכל שיש הבדל, אולי גם אין הבדל בכלל. ויש משהו בפנים כזה שהוא... בפנים, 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 אתה לא באמת יודע שום דבר. אבל הוא כבר יודע. לא, זה אני רוצה להגיד. אבל הוא כבר יודע, אז איך הוא חוזר ללא לדעת? הוא שואל את עצמו, למה אני יודע את מה שאני יודע? כן. ואם הוא טיפש, שמאמין לעצמו, אז הוא אומר, אני לא יודע למה, אבל אני יודע את זה. ואם הוא חכם, אז הוא לא מאמין לעצמו. הוא אומר, עד שאני לא מבין למה אני יודע את זה, אני לא מאמין לזה. מה מסובך לך? מסובך לי. מה מסובך? כל המנגנון הזה, אני שובה לגמרי. זה המנגנון שלך, את מדברת על עצמך. כן, שלי, רק שלי. נו, ככה את מדברת על עצמך. אם את אומרת שהמנגנון של השכל שלך משוגע לגמרי, מה זה אומר עלייך? זה אומר אותו דבר, זה אומר שאני משוגעת. אוקיי, מה חצי דבר בטוח. כן, אבל... אבל אם את חושבת שאת משוגעת... זהו, יש מישהו... אם את חושבת שאת משוגעת, את חושבת שאת משוגעת... זה השפוי אומר. לא, שנייה, את חושבת שאת משוגעת, ואת אומרת שאת משוגעת, אז אולי את בכלל חכמה. את מבינה שאת משוגעת? באופן יחסי, אגב. הבעיה שלך היא לא בגלל זאת, זה הבעיה שזה באופן יחסי. אם היית מבינה שאת משוגעת לגמרי, זה היה לך שום בעיה. אתה אומר, אתה יודעת, אני משוגעת, לא יודעת כלום, וכל מה שהמוח שלי אומר לי זה טירוף אחד גדול ולא אכפת לי מכלום. אבל את אומרת, לא, אני לא משוגעת לגמרי, אני משוגעת חלקית, אבל אני קצת נורמלית. אבל בהבדלה תמיד זה באופן יחסי. אז יש קונפליקט בין החלק הנורמלי לחלק המשוגע. אם היית בטוחה שאת משוגעת ב-100%, לא הייתה לך שום בעיה יותר. כל דבר, אם אתם משוכנעת... לא, אני מסביר לך למה אני משוגע, כי אם היית בטוחה שאת משוגעת, זה בעצם להיות בטוחה שכל מה שאת חושבת זה שטויות. אז אם המוח שלך היה מציק לך במשהו, היית אומרת, אז לא, אני משוגעת, מה זה משנה? אבל חוץ המחשבה הזאת.
חוץ המחשבה הזאת שאומרת שאני משוגעת לגמרי. היא לא מחשבה משוגעת. היא מחשבה היחידה הנכונה, כאילו. אם אתה... יפה, ואם זה היה נכון, אז הייתה מגיעה לאחדות השקרית, ואז היא לא הייתה עושה כלום. אבל אם אתה עוד יותר משוגע, אתה גם לא יודע אם אתה משוגע או לא. אז לפעמים אתה מתנהג כאילו אתה חכם, ולפעמים אתה אומר לא, אבל אני רק משוגע. אתה הבנת? לא. אם היא תגיד, אני משוגעת לגמרי, חוץ המחשבה שאומרת שאני משוגע, זה נקרא האחדות השקרית. היא כאילו נאחזת במשהו, היא נאחזת במשהו, ואז מהמקום שאתה בטוח שאתה משוגע, אתה לא יכול לעשות כלום, כי למה שאני אקשיב לשכל שלי. אבל אם אתה עוד יותר משוגע, כאילו זה נקרא להגיד אני משוגע, זה כמו להגיד אני יודע שאני לא יודע, או אני יודע שהכל אחד, זה אותו דבר. או אני יודע שזה לא משנה, או אני לא מבדיל, זה אותו דבר. אבל אם אתה עוד יותר משוגע, אז אתה כאילו נכנס לפרספקטיבה שאתה גם לא יודע אם אתה משוגע או לא משוגע. אז לפעמים כשאתה חושב שאתה משוגע אז לא אכפת לך, אבל לפעמים כשאתה חושב שאתה לא משוגע אז אכפת לך. ובתוך תוכך העמוק אתה לא יודע אם אתה משוגע או לא, זה כאילו משהו שהוא מחוץ ל... שזה כמו... הוא מחוץ לכל. כשאתה את המהלך בכלל. נכון, באמת. זה כאילו הרגיל, זה כאילו המצב הרגיל גם ככה. לא, לא נכון. עכשיו היא חושבת שמשוגעת לפעמים, לפעמים שהיא לא משוגעת, ומשחקת בין המדוע, אותה איזה כאן. כרגע היא בקונפליקט אבל. יש את המקום היותר עמוק, הנה הוא אומר לך, שאתה אפילו לא יודע מה זה מה זה במשוגע לחכם. כאילו המקום היותר עמוק זה 100% קונפליקט, זה כאילו... לא, שאתה גם לא יודע בכלל מה ההבדל במשוגע לחכם. היא כרגע, נגיד, יש לה מחשבה, היא אומרת, רגע, זה מחשבה משוגעת או מחשבה חכמה? אבל יש מקום עמוק יותר, שאתה אפילו לא מבדיל בין משוגע לחכם. אז מה אתה יודע? מה אתה יודע? אתה יודע כלום. זה מעניין איך חווים את המקום הזה. כאילו, איתי כרגע, אם תשאל את עצמך, אם תשאל את עצמך, מה ההבדל בין משוגע לחכם? מה ההבדל? יש הבדל, נגיד. אני בטוח שיש הבדל. מה הופך את המשוגע למשוגע ואת החכם לחכם? מה ההבדל? מה זה חכם? מי מחליט שזה נכון וזה לא נכון? זה רק אמונה. ומי החליט שזה נכון וזה לא נכון? המציאות. מה ההבדל בין משוגע לחכם? בעינייך. בעיניי, עכשיו אתה אומר, את משוגע וחכם. מה הופך את המשוגע למשוגע ואת החכם לחכם? למה אתה מגדיר משוגע ומה אתה מגדיר חכם? אני שואל מה את מגדירה. מה אני מגדירה? כן, מה את מגדירה. קרה לך פעם שחשבת על מישהו שמשוגע?